בדרך לעוד מדינה מרוצה, או הנה אני מרוצה בדרך לעוד מדינה. ברוכי, תגידי שלום לעולם. לעולם? כן, אני מצלמת אותך בווידאו, ואני עכשיו, ואני שולחת את זה לפרילנסקה ולעורבים. מה? התעייפתי כבר. לא בסדר, אבל את זוהרת, אז את צריכה לדגמן. תדגמני, אוי, זה יופי דווקא. הכתף החשופה זה משהו. לא מופרת. צריכה לבקש לי הפרוגה. טוב, אז הנה, המטוס בינתיים ריק, אבל אמרו לנו שהוא מלא. בקיצור, הלך עלינו. אבל אנחנו נסבול קודם. אבל יש מסך אישי. אבל אנחנו נסבול כל הדרך לתאילנד. אוכי, למה את אוכלת את זה? זה השקעה לטווח. עוד פעם? זה יחסוך לי את ארוחת צהריים. רגע, בואי נראה, רגע. קלוז-אפ על האוכל. זו ארוחה טיפונית, אוכי. מה יש כאן? טופו ו... דברי חזק יותר, לא שומעים אותה. טופו בטטה בצ'אדרה. כזה. ואני רואה גם מהשווי, וסלט ירקות, וחומוס אבו גוש, ופיטה. יש פה עוגה. אוי, היא נראית נורא. ויג'י מיל. זה וג'י מיל. זה פיתה מקמח מלא? פיתה. רגע, חכי שנייה, אני רוצה לראות את הפרצוף שעשי. זה פיתה מקמח מלא? נראה לך? נראה לך? טוב, יאללה, בתיאבון פוכי. זה לוידאו לערוץ יוטיוב שלי. וואו. תגידי לי מה שמך רק. שמי אדם. רגע, אתם לא רואים אותך. את בחושך. את חשוכה. אין המעלה שלך. תבואי ביום. אנה קוראים לך? אם אפשר רק בבקשה לסגור את החלון. אוי, אבל אני רוצה את הירח. יש שמש, אתם מתקדמים מזרחה. טוב, כשהשמש תגיע אני אכבה את הירח. ברוכי. בוקר טוב, זהו, שוב תגידי לי מה, יאנה או אנה? יאנה, אתה מתאר פליצ'ס בשבילך? כן, אני, טוב, בסדר. רציתי להיות מאוד שנונה, אבל לא הצלחתי. את רוצה לאכול, אני צריכה להתקדם, יש לי עוד מסיר.